שחרור. יש הבדל בין התעוררות לשחרור. התעוררות זה שלב לשחרור. התעוררות זה רק רגעי. כן, זה ידיעה באותו רגע, וככל שיש התבססות בידיעה, בעצם ההתעוררות מתחילה להיות מתמשכת, רציפה. היא לא, כי כשהיא לא, מה שמופיע בתוך, בתוך עצמך זה השכחה. וזה כל אחד שחווה את זה. עד שלא, זה מתמוסס. אוקיי. הוא מדבר מה זה, what is the path of inquiry, מה זה הדרך של החקירה. אז הוא אומר לו, it consists of hearing the truth, reflection, meditation and blissful peace. זה כל ארבעה הדברים האלה שבתוך כל אחד יש, זה כמו יש, ה-hearing מוביל, עושה משהו ומוביל למשהו הבא. מה זה שמיעה? הקשבה, או שמיעה, זה גם בסדר. להקשיב לידע, העמקה, ואז זה בעצם one pointedness, זה מיקוד של התודעה. היא לא יכולה, אם היא לא ממוקדת, לחקור לטבע של עצמה, או לטבע של עצמך, כי היא עושה את שני הדברים. אם התודעה לא ממוקדת, זה אומר היא גם אקטיבית מאוד, אז היא כאוטית, נכון? או תגובתית, היא לא מחודדת, היא לא חדה. שאנחנו, אז אנשים אומרים, אני רוצה להיות חד עם מה שקורה. אתם בכלל לא מבינים מה זה להיות חד. כשאתם תתרכזו פנימה, אז אתם מבינים מה זה באמת חדות של התודעה. למה? כי אין לה, המחשבות הם יתעתעו, ושם העבודה היא הרבה יותר מהירה. פה אני חד רגע עם האובג'קט, הוא מאוד איטי גם. כן? אז, ואו שהחדות אצלי, שהיא קופצת, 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 כי יש כל כך הרבה שינויים. ככל שזה יציב בפנים, זה גם לא, אין הרבה שינויים. והיא הכי חדה כשבעצם עצומת לב על עצמך. זה החדות. אז מה שקורה זה, אתה יכול להסתכל על אנשים שהם ערים, אתה תראה שאיזה חדים הם. מה זה? כמו סכין, צ'וק, חותכים. מה זה? זה רק כתוצאה מחדות של התודעה ופנימה וההכרה של עצמך. זה לא יכול להיות של האובייקטים של העולם. פעם היה לי רעיון שאנשי עסקים ואנשים מאוד מצליחים ואפילו אנשים שהם ספורטאים, יהיה להם את היכולת, בגלל שהם תרגלו בחוץ, לעשות את אותה עבודה בפנים, הם שיתפו איתי שזה קשה להם, הם לא יכולים, אין להם את היכולת הזאת, הם צריכים לטפח אותה. למרות שזה, הם טיפחו את זה בחוץ, זה לא עזר, זה לא עוזר להם, יש להם לטפח את זה, את הכל מההתחלה בפנים. כושר. כן, כן. ואני פוגש אנשים שהם אנשי עסקים, או אפילו לכאורה מישהו מהצד יגיד מאוד מצליחים, הם כולם מדווחים איתי שהם חסרי מנוחה, לא מרוכזים, הם מה זה קפצניים, הם מה זה, הם זה לא. עכשיו, זה אין, תמיד יש יוצא מהכלל. רק שמתחיל להיות לך הרבה מחשבות על האובייקטים של העולם, הרבה עניינים שאתה צריך להתעסק איתם, התודעה מפוזרת על כל כך הרבה דברים, זה נקרא תודעה חלשה, לא תודעה חזקה. למה? פיזור. זה לא מיקוד, ריכוז, צמצום. ובדיוק הפוך. ו...
ואז אדם מתחיל להבין, אם יש לו יותר מדי מחשבות על האובייקטים של העולם, והוא מתחיל להיכנס להרפתקה שזה ייצר לו, כי זה חשוב לו. אם זה לא חשוב לו, זה לא משנה. אם זה חשוב לו, זה ייצר לו עוד ועוד מחשבות על האובייקטים של העולם, הוא יחווה שהוא רואה פחות ופחות ופחות ראייה פנימית. הוא יחווה את זה. אני רוצה לפגוש מישהו שיש לו יותר objective thoughts, מחשבות על האובייקטים של העולם, ויש לו יותר ראייה פנימית. אין דבר כזה. זה לא עובד ביחד. לכן האנשים נאורים היו אומרים, תעזבו את האובייקטים של העולם. מרבה נכסים מרבה נאורים. תעזבו את האובייקטים של העולם. אז מה, אז אנשים מה אמרו? אני אקח לי בגד אחד, ייתן את הכל, וזה נקרא. עשיתי את זה. אבל זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה. עשיתי את זה כמה פעמים, כי כל פעם אגרתי מחדש. זה לא זה. זה לא זה, ברור. זה במחשבות אצלך. כן. ואם, אז, אם תמשיך את זה רגע, אז אם יש הרבה עניינים שמתרחשים... מחשבות, זה לא, זה לא עניין. שם, אז שום דבר לא מתרחש. אז אין תרדה. אז זה ככה, נניח אדם רוצה לבנות משהו, הוא צריך להיכנס, ואז הוא יראה כמה פעמים הוא ישכח את זה, שאין משמעות למה שקורה. זה לא משנה גם מה יקרה, זה לא ידוע. אז אפשר להגיד, ככל שהוא יבין שברגע שהוא יבין שאין לזה משמעות, איך הוא יתייחס לזה? ברצינות? בקלות מאוד. זה ככה, זה לא ככה, זה טוב. ככה, בסדר. לא ככה, לא קורה. בסדר. תפגוש את זה, מה אני אעשה? איפה הפעולות נכנסות? הן נשארות, לא משתנות. לא משתנות? כי זה מה קורה בתוכך, זה לא הפעולה החיצונית. אוקיי, אז אם יש... סיטואציה של עמידה בלוח זמנים וזה דורש פעולות מסוימות. על ידי מי? על ידי? כן, כן. על ידי וגם דברים שתלויים באנשים אחרים. מה אני יכול לעשות? את הפעולות. את הפעולות. מה אני יכול לעשות? אוקיי, אנחנו אמורים לעמוד בלוח זמני. אוקיי. או שנעמוד או שלא נעמוד. לא? הרי זה המציאות הרי לנו. זה החוויה של כל אחד. אני כמה פעמים הייתי אמור לעמוד בלוח זמני, הגעתי שעתיים אחרי. מה אני יכלתי לעשות? קרו כל מיני דברים. עשיתי מיטב. רק מה דאגתי לבחון אם אני בכלל במתח, אם אני יכול לאחר, אם זה אמור להיות אחרת. ומה קורה במציאות, אני מבין שהמציאות ברגע שאני תופס את האי הסדר העליון, אז זה מה שצריך לקרות, וזה מה שאני צריך. אז בעצם קורה את הבדלה, אני ואין לי מה לעשות חוץ מזה. ואם אתה מקבל תגובה מבחוץ שלא אכפת לך, אתה לא עומד בזמנים ואתה... יכול להיות שהם צודקים. זה לא מגיע לך בכלל. אם זה ייגע בי, אני צריך לבדוק עם מי אני מזדהה שם. אז מה זה שחרור? אז שחרור זה... אז זה ככה, דיברנו קודם מה זה החקירה לתוך עצמך. שחרור זה בעצם, אם אני אלך מהסוף, לא, אי אפשר מעסוק. זה בעצם בונה את זה. אי אפשר מעסוק, זה אומר, אני אלך בסדר שזה קורה. בסדר, בסדר. הסתכלתי על הסוף. אז בסוף הוא קורא, שחרור is its fruit. שחרור זה הפרי. כן. אז אני, אוקיי.
זה לא עזר, זה לא עזר, נכון? זאת חקירה לתוך עצמך. כן, כן. אז הוא אומר, inquiry means the knowledge is the is it is said that inquiry is the means of knowledge. זה בעצם הדרך של ידע, and it consists in hearing the truth, reflection and meditation. כן? אז בינתיים זה להקשיב, לשמוע את האמת, להעמיק לתוך זה. Meditation זה one-pointedness, זה מיקוד. כי גם המילה הזאת, אני יכול לפתוח מה זה meditation בתודעה, שתבינו בכלל מה זה, כן? על מה זה meditation. ואז הוא ממשיך, only the state of blissful peace, רק המצב של שלווה שלא משתנה, of awareness, in which the self alone exists, שרק העצמי לבדו קיים, and nothing else, ושום דבר אחר, is the true nature of knowledge. הטבע האמיתי של ידע, זה שאתה חווה את עצמך, וזה לבדו קיים. זה הטבע האמיתי של ידע. כן? ואז הוא ממשיך, the non-revival of the knot of the ego, היעדר חזרה של הקשר של האני, של האגו, כן? has been lost once and for all, נעלם לתמיד. is its effect. היעדר חזרה של האני, שבעצם נעלם. זה האפקט. האגו במובן של האגו? כן. שהאגו נהיה. כן. אז הוא דיבר. האגו זה זה שמחובר לאובייקטים. זה שחושב שהוא גוף פיזי ומזוהה כי הוא יש, כישות נפרדת, נכון? זה נעלם. זה אומר, אתה חווה את עצמך וזה לבדו קיים וההתניה כבר לא חוזרת שאני מזוהה כישות נפרדת. זה נעלם. זה האפקט. הוא לא סיים פה מה זה שחרור. הוא ממשיך. Always to remain fixed. תמיד להישאר fixed. ממוקד. אוקיי? ממוקד. As I am the supreme self, אני הוא העצמי, העליון, just as strongly, באותה עוצמה, בלי שום תזוזה, בדיוק כמו שאני כרגע מרגיש אני גוף פיזי, זה הסוף של זה. נביא את זה במילים יותר פשוטות. כן. זה להיות מעוגן בעצמי ובידיעה שאני הוא זה שלא משתנה, בדיוק כמו כשחשתי בורות והאמנתי שאני גוף פיזי. בעולם האמיתי. הרי זה... כשלפני שמתחילים לבחון את עצמך, אין עוררים. אני גוף פיזי. שאלו ילד, אני שואל אותם, מי אתה? אז או שהוא נותן לי את השם שלו, והדבר הבא שהוא יעשה, אני. זה אני. זה אני. לא? זה אומר, מאותו רגע הוא ודאי שהוא גוף פיזי. הוא לא מערער אפילו בפנומנה הזה. זה אומר אותה ידיעה שהייתה עם הבורות שאני גוף פיזי חזרה לעצמה למצב הטבעי, אני זה שלא משתנה, זה לא מנטלי, זה לא אני חוזר לעצמי. אף אחד מכם לא אומר לעצמו אני גוף פיזי, אני גוף פיזי, אני חייב לזכור שאני גוף פיזי, אני חייב לדעת שאני גוף פיזי, נכון? זה לא ידיעה שאתם חושבים עליה. אותה ידיעה היא ידיעת העצמי בעצם, הידיעה שיש לי. פשוט היא זזה והתלבשה על גוף פיזי, או חדורה בתוך הרעיון אני גוף פיזי. בסדר? הוא לא סיים. אז הוא אמר, זה הסוף של זה, ושחרור זה הפירות. אז אם ניקח את זה בפשטות, הוא אומר הדבר ראשון, להקשיב לידע שמסיר את הבורות. רק אז הוא אומר, בעצם לחוות את עצמך,
רק שזה לבדו קיים, זה ידע אמיתי. לאחר שאתה חווה את זה, היעדר חזרה של האגו, כי הקשר של האגו עם הגוף נשרף, נעלם. זה בעצם זה האפקט של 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 hearing ו-reflection ו-inquiry. תמיד להישאר ממוקד על עצמך, כל כך יציב, עם הידיעה שאתה הוא זה, כמו שפעם חשבת שאתה גוף פיזי, זה הסוף של זה. והפירות זה שחרור. ואז אנחנו יכולים להתחיל עם נתבונן מתוכנו, מה זה אומר, העבודה הזאת. בגלל זה, it's a life's work. זה לא איזה עכשיו אני בא, נעשה איזה קורס מהיר, מזורז, נקבל איזה תעודה, ואני אתחיל, לא. כי גם את זה לא מביני, אנשים חושבים, חוו את עצמם, יש להם glimpse, this is it. ואז הם רק, המחשבה, ההזדהות חוזרת, והם רק שרים, אני חופשי. רק בתוך תוכם, הם חווים סבל.